אני רוצה להציג בפניכם בכבוד רב ובהערכה רבה רופאה ישראלית צעירה שהגיעה לפני כמעט חודש ועושה עבודה נהדרת כאן בפרשבו, דוקטור מאי אסי מישראל, שתספר מעט על העבודה היפה. קודם כל אני רוצה להודות לשגרירות הישראלית בבלגרד ובמיוחד לשגריר יוסי לוי ולסגן שגריר איתי מילנר על התרומה שהעניקו לעמותתנו נתן, שנמצאת בפרשבו כרגע, עוזרת לפליטים. העמותה שלנו היא עמותה שכוללת רופאים ועובדים סוציאליים מישראל, מכל הדתות, מכל העדות, שבאים לעזור מכל הלב. אנשים מאוד נחמדים, אנשים מאוד טובים שבאים רק לעזור לאנשים שצריכים את העזרה שלנו. אנחנו נמצאים עכשיו במחנה ברשבו, בתוך המחנה. אנחנו עושים עבודה רפואית ופסיכוסוציאלית לפליטים שמגיעים במיוחד משלושה מדינות שהם עיראק, סוריה ואפגניסטן. אז זה ממש מרגש אותי שעם כל הבעיות שיש לנו בארץ, אנחנו כולנו אנשים שבאים לעזור. כל האנשים שנמצאים במחנה הם אנשים מאוד טובים מכל המדינות שבעולם, מגרמניה, מסרביה, משוויץ, מכל המדינות. אנשים ממש טובים שבאים רק שלוקחים חופש מהעבודה שלהם ובאים לתרום את הזמן שלהם. זה ממש נותן לי הרגשה שיש עוד תקווה לאנושות, כי ממש הייתי במצב שכבר איבדתי תקווה בזה. זה מאוד מרגש אותי להיות פה בסרביה. זה ממכר ואני מרגישה שאני רוצה לעשות את זה כמעט כל החיים.